ערב שבת שלום, רחביה ונחלאות בירושלים. פעם שמעתי בדיחה. שם של הפרשה בלק הוא ראשי תיבות של ואהבת לרעך כמוך. סתם, בית למד קוף ולא וב למד חף. אחד הנבואות של בלם הרשע הוא קרא שכב כארי וחלבי מי יקימנו. הנבואה מדברת בפשטות על זמן הגלות שעם ישראל נמצאים במצב של קרא ושכב. במובן של תרדימה וירידה. אבל שימו לב לשני נקודות חשובות. אחד, גם כשהאריה שוכב, הוא נשאר אריה. וגם שתיים, אין אף כוח חיצוני שכופה על האריה לכרוע ולשכב. האריה בכבודו ובעצמו מחליט לכרוע. מכאן אנחנו לומדים מסר מאוד מעודד לכולנו. שגם כאשר נמצאים במצב של קושי וגלות, אנחנו לא באמת נשלטים על ידי אף אחד. גם בלעם מודה שעם ישראל הוא אריה. אריה תמיד נשאר אריה. כמו שאדמו"ר הרשע מחב"ד אמר פעם, רק הגוף שלנו נמסר לגלות. אבל הנשמה שלנו אף פעם לא נמסרה לשעבוד מלכויות זרות. ברגע אחד האריה קם ומראה לכל העולם את כבוד השם, בביאת המשיח מיד נאו. כל הפרטים על פעילות שיעורים ותפילות בבית חב"ד רחביה באתר שלנו כאן. ובאנגלית כאן. שיהיה לכולנו שבת שלום.